שלום, אני תרצה ארגמן, אני מורה ומדריכה לגיאוגרפיה, אדם וסביבה. במפגש שלנו היום אנחנו נעסוק בנושא הנפט במזרח התיכון ונתמקד על המפרץ הפרסי. מה נלמד היום? אנחנו נלמד מה זה נפט, שמכנים אותו הזהב השחור, איך הוא נוצר ולמה דווקא במזרח התיכון. אנחנו נעסוק ונתמקד בכלכלה ובפוליטיקה של המזרח התיכון, איך בעצם הנפט משפיע על הגיאופוליטיקה העולמית ועל המזרח התיכון. נראה איך מובילים נפט, נראה את השינויים שהתרחשו במפרץ הפרסי, ניגע קצת בנושא איכות הסביבה שקשורה בנפט, ונקנח בנושא של הנפט, האם הוא הביא ברכה או כללה למזרח התיכון. בהמשך אנחנו נתרגל גם שאלות בגרות. אז בואו נתחיל. לפניכם מגוון של תמונות, כמו שאתם רואים, משחת שיניים, מסעית, עצועים ובגדים וסקיות ודלי ומכונית וצמיד. תנסו לראות מה משותף לכל התמונות הללו, על אף שחלק מהם אנחנו מכניסים לפה וחלק זה בעצם חומר בעירה. בעצם כל התמונות שאתם רואים כאן במסך הן קשורות לנפט, וזה גם מסביר ומשקף לנו כמה הנפט חשוב לנו בחיי היומיום, הוא משיק כמעט לכל תחומי החיים שלנו. אז לפני שנתקדם ככה לעומק ונעסוק בסוגיות גיאוגרפיות, אז אנחנו קודם כל נכיר את הנושא של הנפט. אז קודם כל, הנפט הוא משאב טבעי. מה זה משאב טבעי? כמו המים, כמו פחם, כמו מישורים, שדות חקלאים פוריים, וכולי. גם הנפט הוא מקורו בטבע והוא משאב טבעי, והוא בעצם מהווה חומר דלק לתעשייה וחומר גלם. אתם רואים בתמונה את הנפט, איך הוא בעצם נראה. הוא בעצם מנוזל כהה, שמנוני ומאוד מאוד צמיגי. באופן מעשי, הנפט הוא חומר אורגני, שמורכב מפחממנים, מפחמן במימן, וגם גופרית, חנקן וחמצן. בהמשך נראה איך הוא נוצר. הדבר הזה, החומר הנוזלי השחור הזה, על מנת שהוא יהיה מועיל לנו לבני אדם, הוא עובר תהליך של זיקוק. הזיקוק זה תהליך שמכניסים את הנפט לטמפרטורות גבוהות מאוד, ובתהליך הזיקוק בעצם מפרקים אותו לכל מיני מוצרים, כמו שראינו קודם, אבל אם אנחנו מדברים על דלקים, אז מזה מפיקים את הסולר ואת הבנזין ואת הדלק אוקטן 95 וכולי. איך מגלים את הנפט? הנפט הוא בעצם משאב יקר, וכל תהליך חיפושי הנפט הוא תהליך מאוד מאוד יקר. וכשמנסים באמת כבר להביא את כל הציוד שחופר ובודק לעומק, אז בעצם מנסים לדייק כמה שיותר בנקודה שמשערים שימצאו שם נפט. וכדי להגיע לנקודה הזו בעצם משלבים כמה שיטות, מצליבים את המידע שהתקבל וחופרים, וקותחים יותר נכון. בעולם העלויות הן מאוד מאוד גבוהות, וידוע שכשליש מכל הניסיונות לקדוח ולמצוא נפט, רק בשליש מצליחים, זאת אומרת ש-70% מההשקעות הולך לטמיון. ואיך בעצם מגיעים לאותה נקודה שמחליטים בה לקדוח? אז יש לנו צילומי לוויין, שבעצם נותנים לנו את הצילום קרקע, ורואים אם ציבה של האדמה, של הקרקע, השתנה כתוצאה מאיזושהי דליפה. מגוון הדרכים הבאות זה שילוב של כמה דרכים, שבסופן עושים איזשהו מיפוי של הקרקע, מה ממפים בקרקע? בעצם ממפים את המסלה, את התכונות של הסלע, ואם יש מבנים גיאולוגיים. ואיך עושים את זה? אז או שמפוצצים את הקרקע והגלים שנקלטים, הגלים הסייסמיים עוזרים לנו למפות, או שממגנטים, או מחשמלים את האדמה. ויש עוד שיטה שהיא חיצונית, שבעצם בודקים את כוח המשיכה, את כוח הכבידה, על ידי מטוס שחג באוויר ומחובר לו מכשיר חיישן שקולט את כוח המשיכה. ועושים גם קידוחים. אז כמו שאמרתי, זה תהליך מאוד יקר,
ושילוב של כמה שיטות מסייע בהחלטה אחד מקותחים. איך נוצר הנפט? הנפט הוא בעצם תוצר שהתבשל לו באדמה במשך מיליוני שנים. הוא נוצר מריקבונם של צמחים ובעלי חיים מיקרוסקופיים. אותם צמחים ובעלי חיים מתים ושוקעים בקרקעית האוקיינוס. הם נכנסים בהדרגה לתוך שכבת מאגר נקבובי. במידה ולא יבואו במגע עם חמצן, אז זה יהפוך לנפט. עם השנים, השכבה הזו של שכבת המאגר מתכסה בשכבה אטומה יותר, שכבת הכיסוי שמונעת מהנפט לברוח, וכדי שכל האוצר הזה יישאר לנו, צריך מלכודות של נפט. אז בעצם אנחנו צריכים ארבעה תנאים עיקריים, שארבעת התנאים האלה התממשו במזרח התיכון, אז צריך טמפרטורה נוחה של מים לא עמוקים, כדי שהפלנקטונים, החומר שמזין את החי והצומח, יתקיים. צריך סלי מאגר נקבוביים, שבתוכם יצמחו, יתפתחו להם כל בעלי החיים והצמחים, וסל החיפוי שהנפט שנוצר לא יברח כלפי מעלה, וכמובן המלכודות. אז הנה במזרח התיכון אנחנו רואים את האזור שבו נוצר הנפט, הוא האזור בתוך האליפסה, שהמוקד שלו הוא המפרץ הפרסי. ככל שמתרחקים מהמפרץ עצמו, אז כמויות הנפט הן קטנות יותר, וכמו שאמרתי, ארבעת התנאים התקיימו פה, ואני לא אחזור עליהם מפאת קוצר הזמן. אז יש פה כמה מושגים של ההשכלה שחשובים כדי להבין את הנושא של הנפט. קודם כל, חבית היא בעצם 150 ליטר, הנה זאת החבית, בחבית בעצם זו יחידת המדידה של הנפט. אופק זה ארגון שמאגד בתוכו את כל המדינות שמייצרות נפט, הוא הוקם ב-1960 כדי לשלוט במחירים. ואיך עושים את זה? המדינות החברות בארגון הזה, הן מחליטות כמה כל מדינה תייצר, ולא כל מדינה תייצר כמה שהיא רוצה, כי אם כל מדינה תייצר כמה שהיא רוצה, אז בעצם אנחנו נציף את השוק בנפט, ואנחנו נוזיל אותו. אז בעצם זה סוג של קרטל, שכרגע בימים האחרונים נקלע מאוד לקשיים מאוד גדולים, והוא כנראה בשלבי התפרקות. הכסף שנכנס מהנפט נקרא פטרודולרים. נעשה איזשהו סיכום ביניים, אז אנחנו מדברים על הנפט, שהוא מוצר מאוד מאוד חשוב, הוא מוצר חשוב לתעשייה, לתחבורה ולאנרגיה. הנה תראו את כדור הארץ מהחלל, תראו את כמות האור בלילה בכדור הארץ, ותבינו כמה נפט וכמה מקורות אנרגיה אחרים נחוצים כדי להדליק את הכדור. ופה אני מגיעה כרגע לאחת היחידות החשובות בנושא של הנפט, וזה הכלכלה והגיאופוליטיקה של הנפט. אז קודם כל אני רוצה להעביר מה זה גיאופוליטיקה. גיאופוליטיקה אומר לי שאם יש לי משהו על האדמה, כמו מחצבים במקרה שלנו הנפט, גבולות, דברים מהסוג הזה, שיכולים להשפיע על הפוליטיקה העולמית, בעצם זה גיאופוליטיקה. ואנחנו יודעים שלנפט, יש השפעה גיאופוליטית עצומה על העולם, אבל לנפט של המזרח התיכון יש כמה וכמה יתרונות שהופכים אותו לגורם שהוא עוד יותר משפיע על הגיאופוליטיקה העולמית. ומה הם אותם גורמים שהופכים לנו את הנפט לבעל השפעה עולמית מכרעת? אז קודם כל, עתודות הנפט במזרח התיכון הן עצומות. הנפט במזרח התיכון ניתן להפקה בקלות. הבארות שנמצאו במזרח התיכון הם גדולים וענקיים ולא עמוקים, ולכן גם קל להפיק מהם נפט. איכות הנפט היא גם כן טובה, ודבר אחרון זה צריכת הנפט במזרח התיכון היא נמוכה בהשוואה לכמות הנפט שמופקת. עכשיו בואו רגע, מכל הגורמים שמניתי פה, אני רוצה להרחיב בשקפים הבאים על הגורם של העתודות ועל הגורם של הצריכה. אז קודם כל, עתודות, בא מהמילה עתודה, זה באופן כללי, אם אני אצייר את זה ככה באיזשהם מילים ציוריות, אז אנחנו מדברים על הנפט שנמצא במעמקי האדמה, שהוא בעצם מחסן נפט
שעומד לרשות העולם למשך, נניח, 100 שנים הבאות. אז העתודות האלה של הנפט, מרובן נמצאות במזרח התיכון. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו מסתכלים על הגרף שהכנתי לכם, לקחתי רק את 11 המדינות המובילות בייצור הנפט, סליחה, מדינות שעתודות הנפט שלהן מוכחות לשנת 2013, והנה תראו, סימנתי את המדינות, מדינות המזרח התיכון באדום, ואנחנו רואים שבעצם מדינות המזרח התיכון הן מובילות בנושא העתודה העולמית. כ-60% מהעתודות העולמיות נמצאות במזרח התיכון. ומכיוון שראינו שהכלכלה העולמית מתבססת על הנפט, אז ברור לנו שהעתיד במרכאות של העולם מצוי בידי המזרח התיכון. לא רציתי להעלות אתכם בפרטים, אבל גרף מאוד דומה יש לי גם בנושא הגז, שגם הוא מראה את אותה תמונה. ואני רוצה לעבור לסעיף של הצריכה מול ההפקה. יש פה עוד גרף נוסף שמראה לי את צריכת הנפט במזרח התיכון, מול התפוקה. אז אני רואה שבעצם עד כאן, הקו השחור, העקומה השחורה מראה לי את הצריכה. החלק האפור מראה לי את ההפקה, את הייצור של הנפט. והחלק הירוק זה החומר שאנחנו מייצאים החוצה. אז אנחנו בעצם רואים שהמזרח התיכון מייצא את מרבית הנפט שהוא יכול להפיק, בנוסף לזה שיש לו את העתודות, ובנוסף לזה שהוא יתברך במשאב הזה. אני רוצה רגע להראות לכם איפה נמצאות בדיוק, ככה קודם הראיתי, אבל הפעם אנחנו נחדד את הנושא של שדות הנפט. אז קודם כל, אותו נפט שדיברנו עליו נסתרע מטורקיה, מדרום טורקיה ועד דרום אומן. זה השדה. בתוך זה חשוב להתייחס לעיגול הכחול, שהוא בעצם מראה לי את המדינות החזקות בנושא הנפט. יש לנו כמובן את סעודיה ועיראק ואיראן וכווית וכל הנסיכויות. חשוב לציין שטורקיה ואיראן ועיראק התברכו בנפט באזור שקרוב למפרץ הפרסי ולא בשוליים הרחוקים, וזה חשוב. והנה עוד ככה איזשהו מיקוד, השדה הנפט הגדול ביותר, בעל העתודות הגדולות ביותר, מצוי בכווית וקוראים לו בורגן. אז לסיכום, כמה מדינות יש להם, לסעודיה ולעיראק ולאיראן, יש את המדינות, וככל שהן קרובות לליבה הזו, למעגל הכחול, זה, אלה הן מדינות המפיקות והעשירות. מכאן, אחרי שדיברתי על הצריכה, אני רוצה לעבור על מחירי הנפט. אז בואו נתחיל רגע במחירי הנפט. קודם כל, יש פה גרף שמתאר מה קרה בעשורים האחרונים. אנחנו רואים את העלייה התלולה והירידה הדרמטית, ובגדול אנחנו רואים שזה נמצא במגמה. שימו לב, הפיק הגדול הזה, 2008, מחירה של חבית אחת היה $147. שנה אחרי זה זה צונח $40. תחשבו על מדינה שמפיקה מיליון טון, היא בעצם ב-2008 הרוויחה $147 מיליון, ובשנה אחרי זה הרוויחה רק $40 מיליון. היום מחיר החבית עומד על $25 לחבית, ותכף נדבר על זה. תור הזהב של הנפט היה עד 1973, שם הם ראו רווחים מאוד גדולים ועלייה קבועה, ובואו נראה בעצם מה קרה ב-73 ומה קרה ב-2009, ב-2008, 2020. בעצם יש כמה גורמים שמשפיעים לי על מחירי הנפט. קודם כל מלחמות. ברגע שיש מלחמות, העולם נכנס ללחץ. הוא יודע שהכלכלה שלו תלויה בנפט, ואז מתחיל מרוץ מטורף של קנייה של נפט. ואם כולם קונים נפט, כולם רוצים שיהיה להם נפט, המחירים עולים. אז קודם כל, מצב של מלחמה ואי ודאות פוליטית, העולם דואג קודם כל, כמו היום, אנחנו שמענו על הקורונה, ותכף ראינו שאלפי אנשים רצו לסופרים וריקנו אותם, שמא חלילה ייגמר להם האוכל, אותו דבר קורה גם בנפט. לפעמים
המחיר יורד בגלל שההיצע הוא גדול והביקוש הוא קטן. למשל, לפני שנתיים, העולם ראה שיש לו מספיק רזרבות, והוא הפסיק לקנות נפט, והמחירים ירדו. אז דיברנו על הקורונה, בעצם איזושהי ודאות, חוסר ודאות עולמית, שהורידה ממש לרצפה את מחירי הנפט. והדבר האחרון שהוא מובן מאליו, שזה הנושא של האנרגיה החלופית, שהוא בעצם שוק ענק שמחפש תחליפים לנפט, והוא בעצם נוגס בצורה מאוד מאוד קשה במחירי הנפט. נעבור מפה להובלת הנפט. אז קודם כל מובילים רק נפט גולמי, בעיסוק הזה, בנושא הזה שאנחנו מדברים עליו. כדי להוביל נפט מזוקק זה כבר עסק אחר, כי זה כל מיני מוצרים שמפיקים. אז בואו נתחיל בנפט הגולמי. משטח ההפקה מובילים אותו בשתי דרכים, בצינור או במחלית. הצינור הוא בעצם אמצעי שהוא קבוע, הוא קבור בתוך האדמה או על פני האדמה, והוא בעצם מוביל את הנפט מהמקום שלו, מהמקום שהפיק אותו, לנמל. המחלית מעמיסה את הנפט מהנמל אל העולם כולו. אז בואו רגע, הזמן קצת דוחק, אז אני קצת אזדרז. מה שהכנתי לכם פה, לקחתי דוגמה של הובלה כדי שתבינו איך זה מתבצע בשטח. קודם כל לקחתי את המפה של אפריקה ואירופה ואסיה, ואני רוצה להראות לכם מה קורה כשצרפת מזמינה נפט מסעודיה. אז איך זה נראה? סעודיה נמצאת פה וצרפת נמצאת פה. יש לי פה בבאר או באתר שבו מפיקים את הנפט, מזרימים את הנפט בצינור, זה מגיע פה לנמל, מעמיסים את זה על מחליות, המחליות עושות את הדרך האדומה, עד שהן מגיעות לנמל במרסי, משם זה הולך לבית זיקוק, מזקקים ומעבירים. אבל בדרך יש לנו פה את הנקודות האסטרטגיות החשובות, יש לנו את מצר הורמוז, את באב אל מנדב ואת תעלת סואץ. אלה נקודות אסטרטגיות במסלול הנפט בעולם. שליטה על מצרי הורמוז נותנת המון עוצמה, כנ"ל באב אל מנדב, ותעלת סואץ שהיא תעלה של המצרים, היא גובה מחיר מאוד גבוה על מעבר בתעלה. עכשיו, כשחברה רוצה להוביל נפט, נגיד סעודיה רוצה להוביל את הנפט לצרפת, אז היא בעצם בוחרת, היא צריכה לבחור את אמצעי ההובלה. אז זה יכול להיות שיקול כלכלי, ובדרך כלל הדרך הזולה היא הקצרה ביותר. אבל מה לעשות שזה לא תמיד אפשרי? ובואו נראה למה זה לא אפשרי. אם נלך פה, למשל, בתוך תעלת סואץ אני לא יכולה, המאמס המקסימלי בתעלה הוא 230 אלף טון. אז אני לא יכולה להוביל יותר מ-230 אלף טון, אז אני צריכה לשנע כמה וכמה מחליות. עכשיו, הצרכנים, הם גם קובעים את סוג ההובלה. אם הצרכן שלי הוא גדול וחזק, אז מערך הצינורות שלי יופנה אליו. למשל, יפן היא צרכנית גדולה של סעודיה, אז מפת הצינורות של סעודיה מופנית למזרח, כי בגלל הכדאיות הכלכלית. עכשיו, אם אני בוחרת בצינורות, אז פה בצינורות יש לי כמה בעיות, ואני רוצה רגע להגיד כמה מילים. לספר לכם על שני צינורות חשובים, על הצינור שהוביל נפט בתקופת המנדט הבריטי מעיראק לישראל דרך ירדן. הצינור קיים, הובילו בו את הנפט, אבל מלחמת העצמאות והסכסוך בין ישראל למדינות ערב פשוט סגר את הצינור. אותו דבר, הטפלן שהוביל מסעודיה גם כן דרך לבנון, מלחמת האזרחים בלבנון פשוט סתמה את הגולל על הצינור. זאת אומרת, אני יכולה להחליט מה כדאי לי, אבל יש גם מציאות, יש סכסוכים, יש ניגודי אינטרסים, יש פוליטיקה וכל זה משנה. אבל בכל זאת למדינות מאוד כדאי להוביל את הנפט דרכן, כי הן מרוויחות על זה הרבה כסף, כשהצינורות עוברים בתוך המדינה, במעבר גם כן מקבלים כסף, כדי להניח את הצינורות, צוללים כבישים, בונים נמל, בונים בתי זיקוק, יש פה רווחים כלכליים עצומים למדינות שהנפט או הצינורות עוברים דרכם. הנפט ואיכות הסביבה, יש לנו בעצם
אחת הנקודות הכואבות, קורות הרבה תאונות בנושא של מחליות, דליפות מאסדות, מחלית שמתבקעת, באר שדולפת או צינור, ובעצם כל זה נשפך לסביבה או לים וגורם נזק אדיר, וכנ"ל בית הזיקוק. אנחנו יודעים שאשדוד וחיפה זה שתי הערים הכי מזוהמות בישראל, בין היתר כי יש בהם בתי זיקוק. אז ההשלכות, הנזקים הם ברורים, זה הרס בתי גידול, תחלואה בקרב בני אדם, פגיעה קשה בבעלי החיים, ההרעלה שלהם ותמותה גבוהה. אז מה למדנו עד עכשיו? ראינו שהתנאים להיווצרות הנפט במזרח התיכון מתקיימים, ולכן הוא עשיר. ראינו שלא רק הכלכלה העולמית תלויה, אלא יותר נכון, בהמשך נראה שגם המדינות המפיקות תלויות. ראינו את ההיבטים השונים של הובלת הנפט, ונגענו בנושא של איכות הסביבה. ואנחנו כרגע נעשה הפסקה, ובדקות הבאות אנחנו נעבור להמשך השיעור ולתרגול בנושא. אז תודה רבה שהייתם איתי, להתראות בחלק הבא, תרצה.